עשיו יכול להגיד, אכול ושתו כי מחר נמות. כן? ויעקב אבינו יגיד לך, היום לעשותם ומחר לקבל שכרה. שתיהם לוקחים את אותו דבר, את היום הזה. היום, גם אני אומר היום, גם הוא אומר היום. אני אומר היום לעשותם, מחר גם שכרה. הוא אומר, היום, הלו, אכול ושתו כי מחר נמות. תאכל היום כדי שמחר אתה תמות, אז לפחות תהנה היום. אותו נקודה. שתיהם באים באותו זווית. אז השאלה, מה לקחתי מהיום? זה לקח מהיום את היום, את הרגע, זה לקח מהיום את הנצח. נכון, אתה צודק, שנינו אותו דבר, שנינו כביכול, שנינו בני אדם, שנינו חושבים, אבל השאלה איפה המוח שלי מונח, איפה המוח שלך מונח. רשעים, הם ברשות ליבם, צדיקים, ליבם ברשותם. הרשע הוא ברשות ליבו, הלב שלו, למה ייקחך לי בך? הלב שלו לוקח אותו. הרצונות שלו לוקחים אותו. הצדיק הוא לוקח את הלב שלו איתו. על לבביך, הלב שלו ברשותו, הוא שולט בלב. רשעים יצר רע שופטם, צדיקים יצר טוב שופטם. והבינונים זה וזה. אבל אם אתה רואה, מי שופט? איי, איי, איי. להציל מי שופט את נפשו, אומר הרב, שתי שופטים. זה בבינונים. אז לפחות נהיה מהבינונים, שיש לנו שניים ויש התייעצות, ואנחנו תמיד צריכים להגביר את היצר הטוב על היצר הרע. איך? תמיד זה על ידי אמונה בקרבה לשם יתברך. שיש אמונה, שיש תפילה, שיש קרבה לבורא, אפשר להגביר. וחס ושלום שאדם חושב, כמו שאמרנו כרגע, שזה, אני מאמין, מה צריך? אני צריך להסק עם אמונה, תן לי ללמוד דף גמרא, תן לי ללמוד זה. הלו, אם לא תלמד אמונה, לא תגיע לכלום. אתה יכול להיות בגדר הרבה ידיעות, בגדר חמור, נושא ספרים, תכלס, שום דבר מהספר לא יכנס לך בתוך הראש. חמור נושא ספרים. אמרתי לכם, קחו חמור, שימו עליו את כל השעס, כל הזוהר, את כל הקבלה, הכל, הכל, הכל. מישהו יבוא ינשק לחמור, תהיה, תגיד לך. כבוד הרב, מה זה כבוד הרב? הרב חמור, מה זה? ייתן לך זוגיה, הרב יכול לתת לך, לא תלך כלום. למה? הספרים לא הועילו לחמור, חוץ מזה שהם עליו, הם לא עשו לו כלום. גם אדם שיש עליו תורה, הוא סוחב את התורה, בסדר. פה זה עשה משהו, זה עשה שינוי בחשיבה, לא, הוא מתנהג אותו דבר. אז מה? עליו נאמר, סתם, חמור לא עושה ספרים, לא שווה שום דבר. כן יזכנו, אלה עובדו בלבב שלם, ובנפש חפצה, באמונת שלמה, בביטחון גמור, בו יתברך, במשך כל ימי חיינו, אמן ואמן.